התביעה מוכנה לעד האחרון? כן, כבוד השופט, התביעה קוראת לרב סמל בכיר יואל שוורץ. המכשירים האלה, ככה הסתבר לי בדיעבד כמובן, היו סוג של משאבות אנרגיה. להפוך את המוח של השמונה לסוג של בטריות, זה פחות או יותר מה שהוא ניסה לעשות. תודה. אני סיימתי. כן, עוד דבר אחד. באותו זמן בדיוק מסתבר שדדי או עמוס ניסה לעשות ניסוי עוד יותר מוזר בילדים שלו. אובג'קשן, אובג'קשן. התובעת סיימה לשאול, העד עכשיו סתם מתפרץ ואין לי מושג על מה מדבר, אז סליחה. העד יכול לרדת. תודה. השאלה היא, מר הלוי, מי מלבדך היה אחראי לפרויקט? אני מצטער, אני אמרתי כל מה שאני יכול. אני לא בטוח שאתה מבין את המצב. עורך הדין שלך הסביר לך מה העונש לעבירות שאתם מואשמים בהן? אמרתי כל מה שאני יכול. אני במקומך הייתי שוקל את התשובה שלי שוב. מי מלבדך היה אחראי לפרויקט? אין לכם מושג. עורך דין חלבי, יש לך עדים נוספים? עורך דין חלבי? לא, כבוד השופט, לצערי ההגנה סיימה. בסדר? אם להגנה אין מה להוסיף, אנחנו נעבור לשלב הקראת פסק הדין. אין לנו מה להוסיף. יפה, נא לקום בבקשה. ובכן, תיק 41-071, מדינת ישראל נגד הנאשמים אבנר הלוי ועמוס דדי דביר. סליחה, זה דיון סגור בבקשה, מה זה? כבוד ראש הממשלה. סליחה שאני מפריע, אבל אני חושב שחשוב שתשמעו מה יש לי להגיד. כבוד השופט, הוא לא יכול להתפרץ ככה לתוך האולם. את צודקת, אבל אני דווקא רוצה לשמוע את הדברים. אם ראש הממשלה יטריח את עצמו לבוא עד אליי, זה בטח שווה כמה דקות מזמננו. תראה, כבוד השופט, נעשו הרבה טעויות, ואני הראשון שיודע בזה, אבל לא הייתה כאן כוונת זדון, להפך, הייתה התלהבות, יצירה, רצינו לעשות משהו גדול. קרו הרבה דברים שלא היו צריכים לקרות, אבל בוודאי ובוודאי שלא בגידה במדינה. אני עומד כאן, היד שלי על ספר התורה, ואני מכריז חגיגית שאם תחליט לשלוח את שני המדענים האלה, שני החלוצים האמיצים האלה לבית הסוהר, אז כדאי שתשלח גם אותי איתם. בסדר? אתה נחל הביט יותר לחוץ מאיתנו. כן, אפשר לחשוב שאותך הולכים לנעול בתא אחד עם בחור בשם המקצץ מפתח תקווה. אני רואה שכולנו שלמים ובריאים אחרי הדרמה של אתמול. ובכן, שמעתי את העדויות ושקלתי את העובדות. עם זאת, העדות האחרונה שנשמעה כאן אתמול ובמפתיע, הביאה אותי לשקול מחדש את הפסיקה. לאור העובדות החדשות שהוצגו, החלטתי לנקוט את מידת הרחמים. אני משוכנע כי הנאשמים, גם אם חטאו, עשו זאת מתוך תמימות והשתלבות יצרים. לכן, אני גוזר על אבנר הלוי ועמוס דדי דביר 3 שנות מאסר. על תנאי. ובנוסף, 300 שעות עבודות שירות על פי בחירתם. כמו כן, התחייב מר דביר להשמיד לאלתר את מכונת הטורבוטיים וימסור למשמרת את כל התוכניות ששימשו להקמתה. כל ניסיון שלו או של מישהו מטעמו לבנות מחדש את המכונה יגרור אחריו עונש של 20 שנות מאסר. מר דביר, אני מקווה שזה ברור. יפה, התיק סגור.
מה? נו, מה הוא אומר? טוב. יצאו מזה. יואו, יס! טוב, זה בטח כמו בטלוויזיה, איפה השנת? הנה. אם כן, יעקב, מדובר בהפתעה גדולה, בניגוד גמור להערכות, הטיל השופט עונשים קלים ביותר על שני הנאשמים שלא ירצו כלל מאסר בפועל. ובצעד לא שגרתי נוסף, הטיל השופט צו עיבול מוחלט על פרטי המשפט לשבע שנים. ייקח כנראה הרבה זמן, אם בכלל, עד שנבין מה התרחש כאן. וכך למעשה, הגיע לסיומה הפרשייה המוזרה והסודית הזו. מכאן, בבית המשפט בתל אביב, אליך יעקב. כן! טוב, שקט! אדם, ספיץ'. טוב, יש רק מילה אחת שאני יכול להגיד ו... תודה. הללויה. ביצה? אבא! איזה כיף שזה נגמר. מה? אמרתי לך שיהיה בסדר? אמרת נכון. אז מה אתם אומרים? אולי... נצא כולנו לחגוג? בואו נלך למסעדה סינית, כן! נלך לאן שאתם רוצים. איפה היה? היא אצל אדם. אצל אדם? טוב, דדי, זה לא הזמן לכעוס עליה. טוב, אז אולי נאסוף אותה בדרך? כן. דדי. מה? יש משהו שאתה צריך לעשות קודם, לא? מה, לא עכשיו? עכשיו? בסדר. אבל תזמינו בינתיים מקום במסעדה. בטח. אין, אני הרגשתי שהם יצאו מזה. אני הייתי הכי לחוצה בעולם. כן, ראינו. כאילו שאתה לא היית לחוץ. מה, אני לחוץ? כן, אתה. דורי, תודה רבה על זה שהתעקשת, שננסה. שטויות, תבוא כל יום. אבל תגידו, מה עם האוכל שהזמנו? הם שוקלים עכשיו את העץ בשביל הזיתים בפיצה שלי. כן, באמת, אני גובה. כן, אדם נשאר עוד מהבוטנים הלא טריים. סורי, גם המעדן הזה נגמר. לא כל כך מבשנים פה בבית בזמן האחרון. צריכה לראות את המקרר. איזה חוצפנים. שלוש עוד בשביל שלושה מגשי פיצה. תודה לאל באמת. היי. זה לא הפיצה. סליחה שאכזבתי אותך באמת. שמעת, נכון? כן, אבא קצר אליי. מגיע לנו מזל טוב. כן. אז שניהם יצאו מזה. יותר מזל משכל אם אתה שואל אותי. זה משנה את התוכניות שלנו? בוודאי שזה משנה את התוכניות. זה לא משנה את התוכניות. רק תזכרו שאני אמר לכם לא להזמין מהפיצה הזאת. כן, אבל הם הכי טעימים. אבל מה זה שווה אם הם לא מגיעים? מגיע לנו 5 שקלים הנחה אם הוא מאחר, לא? צעקתי להם קודם בטלפון. הם עשו לנו הנחה של 10 שקלים. 10 שקלים הנחה, תודה רבה. הם צריכים לשלם לנו על האיחור הזה. נכון. שאנחנו שולחים לאכול פיצה קרה. כן, ודורי הולך לאכול פיצה קרה עם אנשובי. איך זה הדוחה. מה רע באנשובי? מה שהוא לא יעשה כדי שלא יגולו בפיצה. בוא, הגיע הזמן באמת. ותיזהר שהפיצה שלך לא תיגע בפיצה שלי. אבא! וואו, מה זה, כולכם באתם הנה בשבילי? לא, הזמנו פיצה. טוב, מצטער לאכזב אתכם. טוב לראות אותך. גם אתכם, גם אתכם. נו, מה יהיה? אתם מתכוונים כל פעם לבוא ולהציל אותי? אין לנו ברירה, אתה כל הזמן מסתבך. מיקה, תיזהרי, בכל זאת יש לי כמה תיקים פליליים במשטרה. מה אתה עושה לי? או, הנה הפיצה. אתם חייבים לנו 10 שקלים. היי.